שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בטכנולוגיית OpenID אשר מאפשרת למערכת מודל לזהות את המשתמשים אשר רשומים במערכת, בעיקר הסטודנטים, מול מערכת חיצונית, כלי אינטרנט חיצוני המאפשר פעילות פדגוגית כלשהי. למשל, במקרה הזה, פעילות מפת חשיבה. הפעילות נמצאת באתר מיינדמאסטר, חיצוני, ומורה שיבצו אותם את הפעילות בתוך קורס כלשהו. תלמידים, אני מקליק על הפעילות, יוכלו לפעול בפעילות מעבר לצפייה בלבד, כן? פעילות הכוללת עריכה, שינוי, עדכון, מחיקה, באתר מיינדמאסטר, בעזרת יצירת משתמש בצורה קלה ופשוטה. אני אראה ציור קטן, כן? משתמש שהזדהה למערכת, מזוהה במערכת מודל בתוך הקורס. הפרטים שלו נשלחים, פרטים מסוימים, כן? לא כל הפרטים, לא סיסמה ופרטים אישיים אחרים, נשלחים למערכת חיצונית. המורה למעשה, או המורה, שיבצו מתוך המערכת חיצונית איזשהו אלמנט של פעילות בתוך הקורס, ומתוך מערכת תוכן חיצונית אחרת שיבצו שוב אלמנט בתוך הקורס. כאשר התלמיד מקליק על האלמנטים, הוא נשלח לאתר תוכן חיצוני כדי לבצע את הפעילות הפדגוגית. בזמן השליחה מועבר בין המערכות איזשהו מידע מסוים, למשל קוד התלמיד, גיל שלו ורמה, כדי לבחור סוג של פעילות אשר תוצג לתלמיד בהתאם למספר מאפיינים פשוטים. כל שאר הנתונים האישיים של המשתמש נשארים במערכת מודל ולא עוברים בעזרת ממשק OpenID, כן? אלא רק מאפיינים מאוד מאוד בסיסיים. למשל, בסוג פעילות הזו ששובצה עובר מאפיין השפה, כדי שהמערכת החיצונית תוכל לייצר פעילות פדגוגית בשפה מסוימת עבור התלמיד. וכפי שציינתי קודם, אני מדגיש, הפעילויות משובצות, מוטמעות בתוך הקורס בצורה די שקופה מבחינה חזותית. אני חוזר למערכת מודל. כמו שאתם רואים, פעילות מפת החשיבה משובצת. כאשר אני כסטודנט רוצה לעבוד בפעילות, מעבר לצפות בה, מקליק על הכפתור הזה ועובר לאתר מיינדמאסטר, שם למעשה מתבצעת הפעילות עצמה. יש לי לבצע בפעם הראשונה בלבד של התלמיד איזושהי הזדהות, לעדכן את המערכת מאיכן הגענו ובאיזה שיטה אנו מעוניינים להזדהות. אני מקליק על, כסטודנט, אני מקליק על OpenID. כעת אני מתבקש לציין מאיזה אתר הגעתי. אני מציין את כתובת מערכת המודל ממנה הגעתי ולוחץ על Sign In, התחברות או רישום. אתר מודל שבו אני נמצא מעדכן אותי שהמערכת החיצונית מעוניינת לדעת מספר פרטים עליי. אני מאשר. האישור היה חד פעמי. מרגע זה ואילך
אותו תלמיד, אותו סטודנט, יוכל להיכנס למערכת בצורה חופשית. למערכת מיינדמייסטר, כדי לערוך את הפעילות מפת החשיבה. וכמובן, כל הפעילויות הדומות אשר התבצעו באותה מערכת על ידי מורים שונים, לא רק המורה המסוים הזה בקורס. כל שינוי שהתלמיד יבצע בפעילות בצורה אוטומטית יופיע לכל שאר התלמידים בפעילות עצמה. זה היה שלב של התחברות בין מערכת מודל למערכת חיצונית בעזרת OpenID. בברכה ובהצלחה.